מכובדי נשיא המדינה יצחק הרצוג, אעשה כמצוותך ואומר, מכובדיי כולם, ובראשם אחיי ואחיותיי למשפחת השכול, משפחות יקרות של נפגעי הטרור, וגם אלה הפצועים, הנאבקים במסע השיקום. אני מחבק כל אחד ואחת מכם. כל אחד מכם יקרה לי כמשפחה בפני עצמה. כל חלל, כל נפגע, סודק את ליבי וסודק את לב העם כולו. אני יודע את גודל יגונכם. אני יודע את כאבה של כל משפחה. אנחנו עומדים כולנו יחד. אנחנו עומדים כולנו יחד היום, ואנחנו עומדים כולנו יחד תמיד. נחשול עצום של איבה התנפץ על יישובי הנגב הצפוני בשבעה באוקטובר, שבת שמחת תורה. גם במונחי האכזריות המוכרת של אויבינו, מאז אמצע המאה ה-19, אז התחיל הפיגוע הראשון, גם מאז מעשי הזוועה באותו יום שחור, שברו שיאים חדשים. לעולם לא נשכח את טבח המשפחות, טבח התינוקות, הילדים, המבוגרים, הזקנים, הנשים, הגברים. לא נשכח את ההתעללות מקפיאת הדם, את האונס, את החטיפה, את השחטת הגופות, את החורבן והשריפה, את הפשעים נגד עמנו, את הפשעים נגד האנושות. לא נשכח ולא ניתן לאף אחד בעולם להשכיח זאת. איננו שוכחים ולו לרגע את החטופים. אנו פועלים בלא הרף להחזיר את כולם, את החיים והחללים כאחד, להחזיר את כולם הביתה. החזרנו כבר כמחצית מהם, ונחזיר את כולם. יש אפיזודה אחת שממחישה לי ולרבים אחרים את תאומות הרשע, את תאומות הברבריות שמולם אנחנו עומדים. אני מתכוון לאותה הקלטה מצמררת של המחבל המתואב. הוא מתקשר לאביו בעזה, מהטלפון של מי שהוא רצח, אישה לקיבוץ בפלסים, והוא צועל בגאווה, הרגתי אותה ואת בעלה, במו ידיי הרגתי 10 יהודים. ומהצד האחר של הטלפון, אביו ויתר בני משפחתו צוהלים, מברכים אותו שוב ושוב ושוב. כן, באותו יום שחור, המרצחים ותומכיהם רקדו על הדם, אבל היום הם כבר לא רוקדים. הם מרגישים היטב את נחת זרוענו בכל רחבי רצועת עזה. לא נעצור עד שנמוטט את שלטון הטרור של החמאס. נבוא חשבון עם מבצע המתקפה עד האחרון שבהם. נגדע את ידם כדי שלא תונף עוד על ישראל. נשקם מן היסוד את אזור עוטף עזה, חבל התקומה העתידי, שיהיה גדול ותוסס וחי פי כמה ממה שהיה. לפני כמה חודשים הנחתי אבן פינה עם ראשי המועצות בעוטף עזה ליישוב אופיר בשדות נגב. היישוב אופיר נקרא על שמו
של ראש מועצת שער הנגב, אופיר ליפשטיין, זכרו לברכה, שנפל עם בנו ניצן בקרבות נגד מרצחי החמאס בשבעה באוקטובר. הבטחתי בטקס שנבנה לא יישוב אחד, נבנה יישובים רבים בעוטף עזה ובכל מקום בארצנו, ארץ ישראל. אבל כל זה אינו מטשטש את האובדן הכבד. בהמשך למחיר התקומה בשנים עברו, השנה איבדנו מאות רבות, רבות רבות, של אנשים נפלאים, חלוצים, מתיישבים, מפריחי הנגב, צעירים וצעירות שבאו לחגוג במסיבת מוזיקה, יהודים ולא יהודים, וגם אזרחי ארצות אחרות שנקלעו לתופת הדרום. והשנה, יותר מכל שנה אחרת, הקרבה בין נופלי המערכה במדים לבין אזרחינו בלא מדים, הקרבה הזאת נוכחת ומוחשית. הפרק שנכתב בסיפור הלאומי שלנו, בעצם החודשים הללו, מכיל את כולם. הוא מכיל את כולם כי כולם עמדו יחד בחזית אחת מול הרוע. וכי איך אפשר להפריד בין לוחמי צה"ל וזרועות הביטחון לבין חברי כיתות הכוננות, המתיישבים המסורים ואזרחים נוספים שביקשו לבלום יחד את המחבלים צמאי האדם? איך אפשר להפריד בין גבורת השוטרים והשוטרות בסדרות שלחמו עד הכדור האחרון לבין גבורת הנמצאים במסיבת רעים, כמו הנר שפירא זיכרונו לברכה, שניסה להדוף את תוקפנו בידיים חשופות, ידיים חשופות ממש? איך אפשר להפריד בין אח לאח או בין אב לבנו, האחים סלוטקי, האחים גורי מאופקים ואב והבן למשפחת אוחיון? כולם נחלצו בגבורה עילאית להציל חיי אחרים ונלחמו בעוז עד כלות. ברגע האמת, ברגעים הללו, ברגעים הללו הוכח שכולנו אחים. מעבר לכל ויכוח, מעבר לכל הבדלי השקפה, כולנו אחים. כך רואים אותנו אויבינו. כך רואים אותם, אותנו, מבקשי נפשנו. כך רואים אותנו הצוררים שבכל דור ודור קמים לחלותנו. וכך נראה אנחנו את עצמנו. כך ראה צוות אלחנן קלמנזון מהיישוב עותניאל בדרום הר חברון, שנלחם מלחמת גבורה בקיבוץ בארי, וכך קרה גם במקומות רבים אחרים. התרגשתי לראות את מכתב התודה שמסרו תושבי כפר עזה למשפחת רן מגבעות השומרון. הם מסרו את המכתב לאחר נפילת יקירם של משפחת רן, קצין יחידת דובדבן אור יוסף רן. קיבוץ שלם עומד ומצדיע, הם כתבו, למי שדהר בכל כוחו להציל מבלי לחשוב על המחיר האישי. קיבוצניקים ומתנחלים, מתנחלים וקיבוצניקים, אחים אנחנו. וכולם, כולם, צריכים להכיר בזה. אחיי ואחיותיי, משפחות יקרות, מכפר עזה, מביתם של שמעון וענת אלקבץ, יוצא מסר מחזק לכל מי שחיי יקיריו נגדעו בידי מבקשי נפשנו. לאחר שהבת סיוון ובן זוגה נאור נרצחו ביום המתקפה, שמעון אלקבץ כתב לי על דתו: המחבלים רצחו אותך, אבל הם לא רצחו את מי שהיית עבור כולנו. אי אפשר לרצוח יופי וערכים. אי אפשר לגדוע טוב לב ואהבת אמת. אי אפשר לשרוף את הידע והחוכמה. אני יודע שלכל אחת מהמשפחות כאן, וגם אלה שאינן כאן, אני יודע שלכל אחד מכן יש אוצר כזה, אוצר יקר ערך. הוא היה ועודנו קיים.
את כלל האוצרות הללו אנחנו נכנס למקום אחד. אנחנו נכנס אותם להיכל הזיכרון לחללי פעולות האיבה שיוקם על ההר הזה, הר הרצל. לי ולממשלתי יש את הזכות לקדם את בניית האתר החדש יחד עם ארגון נפגעי פעולות האיבה. זו מחויבות לאומית שהחלטנו עליה לפני השנה הזאת, אבל היא קיבלה משנה תוקף אחרי השבעה באוקטובר. היא תתבצע. אייבי יקירי, הממשלה תשלים את התקציב הדרוש להקמת ההיכל הקדוש הזה פה, בהר הזה. בהיכל החדש יוטבע זכרם של חללי הטרור בדורות התקומה. מן הרוח המיוחדת שלהם נשאב כוחות להמשך בניין המדינה. ממש כך אמרה איריס חיים. ממש כך אמרה איריס חיים, אמו הבלתי נשכחת של יותם הבלתי נשכח. עלינו לבחור באור ולא בבור. אני מאחל החלמה שלמה לכל הפצועים עזי הנפש, ואני שוב מושיט יד מחזקת לכל אחד ואחת מכם. ננצור בליבנו לעד את חללי פעולות האיבה, אוהבי העם והמדינה. יהי זכרם ברוך.